היום אנחנו נאמר בספר בבא קמא דף ס"ד, הדף היום מוקדש על ידי אריה פרטמן לעילוי נשמת נכדה אפרים יקמן זיכרונו לברכה שנפל במלחמה. הוא למד דף יומי כל יום בשירותו הצבאי עם רש"י ותוספות ואפילו בנמר שלו. הדף היום מוקדש לרפואת עוז ברוך בן רבקה שנפצע אתמול בעזה. הדף היום גם מוקדש על ידי ליסה מלך ועדי ויינר לכבוד הולדת נכדם הראשון עזריאל דוד ובמזל טוב. אוקיי, אנחנו נתחיל היום עם, אנחנו באמצע, אני ממש ממליצה להשתמש בדף נלווה, אני לא אשתף מסך היום, אבל כדאי להיעזר בדף נלווה, להבין את מהלך הדף. יש לנו דף לא פשוט, אני כבר אקדים, במיוחד, טוב, אני אעזור לכם אבל לשרוד את הדף, ושוב, עם הטבלה בחלק הראשון של הדף, אני מקווה שזה ממש יעזור. ושכחתי להגיד שלפי התאריך הלועזי, אנחנו בארבע שנים, כאילו מציינים ארבע שנים, כן, הציון העברי כבר היה, ארבע שנים לסיום הש"ס ולתחילת הסבב הזה, אז כל הכבוד לאלו שממשיכות ללמוד באופן יומי, ואנחנו כבר יותר מחצי ועוד 3.5 שנים בעזרת השם נחגוג את סיום הש"ס. אוקיי, אנחנו נתחיל, בעצם היינו בשתי הברייתות, יש אחד שאומר ששוב בואו נעשה חזרה בפסוקים, כי תן איש לרעהו כסף או כלים לשמור וגונב מבית האיש אם ימצא הגנב ישלם שניים, זה מדבר על כפל, זה פסוק ו', ואז כתוב אם לא ימצא הגנב נקרא בעל הבית אלוהים, לא שלח ידו מלך לרעהו על כל דבר פשע, על שור, חמור, עושה, על סמר, כל המידע שיאמר כי הוא עושה, עד אלוהים יבוא דבר שניהם אשר ישעון אלוהים ישלם שניים לרעהו. שאלה האם פסוקים אלו, הכל בנושא אחד טוען טענת גנב ואז צריך להסביר למה מופיע כפל פעמיים בפסוקים האלו? או האם הפסוק הראשון מלמד כפל באופן כללי, והפסוק האחרון, הפסוקים האחרונים מדברים על שומרים וטוען טענת גנב, ושיש כפל בדין הזה. אז היינו בעצם בתוך, ושמתי גם את הטבלה של אתמול בדף נלווה, והוספתי על זה עכשיו. וכאילו נראה את זה, זה בצד השני של הדף, אבל בעצם שיש את שתי הברייתות, ועכשיו אנחנו בחלק של הברייתה שאנחנו מנסים להבין, מה המקור לדיני כפל? יש בעצם כפל בגנב רגיל. אם אומרים שפסוק ו' זה בעניין כפל, אז זה די ברור. פסוק ו' אומר כפל בכל דברים האלו, ומוסיפים כסף או כלים, וכן, ואפשר לומר כל דבר משם, וגם זה שיש בהמות, כי יש גם את פסוק ג', אז פסוק ג' מסביר, כן, שזה בעצם אם מוכר יימצא הגנב וכולי, אם יימצא תימצא בידו גניבה, היום אנחנו ממש נתמקד בפסוק הזה, מישור עד חמור עד שה חיים, חיים, שניים משלם. אז בעצם הפסוק הזה, אם היה רק את הפסוק הזה, היינו חושבים רק בהמות בעצם. ולכן יש את פסוק ו' כדי להגיד גם כסף או כלים וכל דבר כאילו אחר. שוב, דבר מטלטל וגופו ממון. זה לפי הבנה שאחד בגנב ואחד טוען טענת גנב, ואז יש לנו גם פסוקים וגם פסוק ו', וזה כולל הכל בכפל. אם אנחנו לפי הברייתא הראשונה שבעצם אמרה שפסוקים ו' עד ח' רק מתייחסים לטוען טענת גנב, אז יש לנו רק פסוק ג', עכשיו מפסוק ג' אנחנו רק לומדים כפל בגנב שגנב בהמה, ולא שגנב משהו אחר. אז השאלה שלנו, איך אנחנו לומדים דיני כפל דווקא מפסוק ג', שזה בכל דבר. וכאן אנחנו נקרא ברייתא מלגבי חזקיה, נבין את זה בצורה מסוימת, ואז יהיה לנו קושי באמת רציני על המשנה, על הברייתא, ורב יציע פירוש אחר לחלוטין. אז מה ששמתי בטבלה בדף נובש, שתסתכלו שם, יש את דברי הברייתא, ובמקביל איך רב מסביר את דברי הברייתא בצורה אחרת בעצם. אז נתחיל עם דברי הברייתא, ואז ננסה להבין. אז בואו נתחיל מסמך ג' מבית. תתנה דבי חזקיה, יאמר שור וגניבה והכל בכלל. בעצם הקושי כאן זה בעצם שהיינו יכולים לכתוב שור וגניבה והיינו לומדים כל דבר. כי שור היה בונה אב לכל דבר וזה מה שנקרא כלל ופרט וזה בעצם יהיה הקושי בהמשך בתוך הברייתא כי בדרך כלל כשיש כלל ופרט, אני כבר דים עם הקושי של הברייתא, של דברי הברייתא, כשיש כלל ופרט הדין הוא כי זה הסדר. כתוב גניבה קודם בפסוק, למרות שכתוב שור גניבה, זה בעצם גניבה ושור. בואו נקרא את הפסוק. אם תימצא בידו הגניבה,
מישור עד חמור, עד שיח חיים שניים לשם. אז אומרים, למה הפסוק לא פשוט הזכיר גניבה, ואז שור, והיה לנו כלל ופרט, ואז היינו לומדים משור לכל דבר. עכשיו הבעיה, אם היה כלל ופרט, לא היינו יכולים ללמוד כל דבר, כי כלל ופרט עובד בצורה שיש בכלל רק מה שבפרט. כשיש כלל כל גניבה, ואז אומרים פרט מסוים, הדין הוא רק הפרט ולא יותר מזה. אז בעצם זה קצת בעיה בכל הברייתא הזאת. אבל כך נבין כרגע. ואז הם עונים ככה בברייתא. אילו כך הייתי אומר, אם רק היה שור, היינו חושבים מה הפרט מפורש קרב לגבי מזבח, אף כל קרב לגבי מזבח. מה יש? אוקיי, היינו אומרים, אם רק היה שור, זה לא היה עוזר לנו ונותן לנו הכל. כי היינו חושבים רק מה שדומה לשור, שזה בדרך כלל, אני כבר הקדים, כי זה גם חלק מהקושי, כך שכשנגיע לקושי, אתם תבינו את הקושי. בדרך כלל אומרים, אם יש, וזה מאוד חשוב להבין היום, אם יש כלל ופרט, הדין הוא, יש רק מה שבפרט. Okay? שזה אומר רק שור, לא מה שדומה לשור, רק שור. אם יש כלל ופרט וכלל, אז אנחנו מכניסים כל מה שדומה לפרט. אוקיי? Okay? ואז היינו, אם זה באמת היה כלל ופרט וכלל, ולכן רבי ישנה את כל הברייתא כאן, ויגיד, אנחנו לא מדברים על כלל ופרט, אלא כלל פרט וכלל, כי אחרת זה לא מובן. אבל אנחנו עדיין בברייתא, לפני שנגיע לתיקון, אומרים, אם כן היינו חושבים רק שור, ומה שדומה לשור, כל הבהמות שקריבים על גבי המזבח. אז אם כן, מה יש לך להביא? שה. אוקיי, אז לכן הביאו שה. עכשיו, שה, אז אנחנו בשוב, בפסוק כתוב, גניבה, שור, חמור, שה, נכון? אז כרגע אומרים, אם היה רק שור, היינו אומרים, מה שדומה לשור, שזה כולל שה, נכון? אז ברגע שמוסיפים שה, הרי זה מיותר, כי שה זה גם קרב לגבי מזבח, כמו השור. אז כשהוא אומר שה, הרי שה אמור, אז שה מיותר. מה אני מקיים גניבה? לרבות כל דבר. אז אומרים, ולכן, בזה שזה מיותר, אפשר עכשיו להגיד, זה שכתוב גניבה וכתוב זה, כנראה משם אנחנו יכולים להגיד, זה מיותר, בואו נאמר מזה לכל דבר. אבל אומרים, רגע, אם כן, כן, יאמר, ואז, סליחה, ואז אומרים, יאמר שור וזה, מה אני מקיים? כן, מה אני מקיים גניבה לרבות כל דבר, נקודה. אז מתחילים להקשות, אוקיי? הברייתא הולך בקושי תירוץ, קושי תירוץ. אז היינו בתירוץ והיינו אומרים, בעצם, כן, למה לא רק אמרו שור גניבה והכל בכלל? כי היינו אומרים, אולי זה רק כולל דברים שקריבים לגבי מזבח. ולכן אומרים, אוקיי, אז אם כן, היו, סליחה, לא קראתי את זה נכון, אני מצטערת, ככה. זה, אז שוב, בואו נתחיל מההתחלה. היה קושי, נאמר שור וגניבה והכל בכלל. ואז אמרו, לא, אז היינו יודעים רק דברים קריבים לגבי מזבח. ואז אומרים, אוקיי, בסדר, אז לא זה. אז בואו נגיד, שור, שה וגניבה. ואז היינו יודעים שהכל בכלל, כי שה בכלל מיותר. וזה התירוץ. ואז מקשים, אילו כך הייתי אומר, רגע, אם היה שה, שזה מיותר כי כבר יודעים קרב לגבי מזבח, אבל היינו מוסיפים עוד משהו משה, אבל לא כל דבר. כאילו, ושוב, כל פעם אנחנו נגיד, המילה הזאת לא אומרת כל דבר. ולכן הם אומרים, מה הפרט מפורש דבר הקדוש בבחורה, אף כל דבר הקדוש בבחורה? מה יש לך להביא? אוקיי? ולכן הם אומרים ככה. אי אפשר היה להגיע משה. הם רצו להגיד, כן, שוב, כל זה מתחיל עם למה יש צורך בזה, נכון? היינו יכולים להגיד פחות, ואז אומרים, לא היינו יכולים להגיד פחות. כי אם היה רק שור ושה, והמילה גניבה, היינו מגיעים לרק דברים הדומים לשור ושה. ואז שה, מה ידוע בשה שאפשר היה להוסיף על השור? שזה קדוש בבחורה. ואז היינו אומרים, מה שווה לשור ושה? גם קרב לגבי מזבח, גם קדוש בבחורה. והיינו מרבים רק דברים אלו. ולכן היה צורך לעוד מילים בפסוק. אז ממשיכים הלאה. מה יש לך להביא? חמור. אז אם כן, מה היינו אומרים? אוקיי, זה כבר כולל חמור. אז שוב, איפה אנחנו? אנחנו רוצים למצוא, שוב, בואו נזכר.
אנחנו רוצים למצוא מיניין לנו, לרבות כל דבר המטלטל וגופו ממון. אז הנה, אולי מהמילה חמור בלבד היינו מרבים את זה. והיינו אומרים, הרי חמור אמר, כשהוא אומר חמור, הרי חמור כבר אמור. אבל רגע, חמור היינו יכולים ללמוד משור ושה, שניהם כלבים מגבי מזבח. ואם שה מוסיף משהו נוסף, אז זה מוסיף כל שקדוש בבחורה. גם החמור קדוש בבחורה. אז המה אני מקיים גניבה, לרבות כל דבר. אז עכשיו, יש לנו גניבה, שור, שה וחמור. החמור מיותר, יחד עם זה שיש גניבה, שזה מילה כוללת עוד דברים. אז נגיד שהחמור כולל יותר משור ושה, אם כן יותר ממה שקדוש בבחורה, אם כן בוא נרבה כל דבר. אז אומרים, לא. כי גם זה, זה היה, או יאמר, שור וחמור שה הוא גניבה והכל בכלל. אוקיי? ואז, אבל רגע, אז היינו יכולים להפסיק בפסוק. אבל הפסוק לא מפסיק, לא מפסיק בשור, שה, חמור, יש עוד מילה בפסוק. אז אומרים, כן, יש גם את החיים. אז אילו כן הייתי אומר, מה הפרט מפורש בעלי חיים? אף כל בעלי חיים. כן, אז היינו אומרים, רגע, יש לנו שור, שה, חמור, אולי זה רק כולל בעלי חיים. מה יש לך להביא? שר בעלי חיים, נכון? זה רק היה כולל בעלי חיים. אז כשהוא אומר חיים, הרי חיים אמור, כאילו מה זה חיים? כל פעם מה שאנחנו אומרים בעצם, שהמילה הבאה בפסוק מיותר מיותרת. למה זה מיותרת? כי העניין של חיים, כן, עכשיו אנחנו בחלק הזה, העניין של חיים זה די ברור. ברור שאנחנו מדברים על בעלי חיים, הרי כבר כתוב, כן, שור הזכיר לנו כל דבר שקרב לגבי מזבח. זה הזכיר גם כשקדוש בבחורה. חמור שלא נצרח בשביל זה, כן, כי כבר היה, כי זה גם קדוש בבחורה, כנראה זה בא להוציא כל בעלי חיים, לרבות כל בעלי חיים. אז המילה חיים מיותרת, כי כבר אנחנו יודעים חיים, בעלי חיים. אז המעני מקיים גניבה, לרבות כל דבר. אז עכשיו אומרי, מזה שיש את המילה חיים, וגם את המילה גניבה, שזה שם, כן, זה משהו כוללני, משם מגיעים למסקנה, וזה סוף הברייתא, תשובה, מכל המילים האלו מגיעים למה שאנחנו חיפשנו, שכפל שייך בגנב, מי שגנב, כל דבר מתעטר וגופו ממנו. בקרון, המטרה של הברייתא לפי ההבנה הזו, לפי איך שהבנו את פשט הברייתא לפני שנפרוך את כל זה, ונסביר את זה בצורה אחרת, זה בעצם שכל מילה, זה שיש את ארבעת המילים האלו, שור, שה, חמור וחיים, שכל מילה בעצם, כאילו, אם היה רק גניבה ושור, היינו יכולים להגיע רק לדבר אחד, שה מיותר, כן, כי זה כבר כלול בזה, ואחרי שאמרנו מה, מה זה, זה כולל, אז גם חמור עכשיו מיותר, וזה כולל משהו נוסף, אחרי שאנחנו שזה גם, כן, שחיים מיותר, אז יחד עם כל ארבעת המילים האלו, מגיעים למסקנה שזה החיים, בא להוסיף עוד משהו, מה זה מוסיף מעבר לבעלי חיים, שכבר ידוע, גם כל דבר מטלטל בגופו ממון. כך הבנו את הברייתא. אבל, בואו נחזור עכשיו לתחילת הברייתא, ולכן כבר כשלמדנו את זה, אני ניסיתי להסביר את זה, כי אחרת זה קצת מסובך. עכשיו אנחנו מצטטים מילים מהברייתא מההתחלה. אמר מה? יאמר שור וגניבה. עכשיו, מה הבעיה? שבעצם מה שהם ניסו לדרוש, זה פרט וכלל. כי מה זה פרט? אוקיי, אמרנו, כלל ופרט אומרים, יש לנו רק משהו בפרט. ואם כן, זה רק שור. אם זה פרט וכלל, אז הכלל מוסיף על הפרט. זה אולי היה יותר רגיוני, אבל זה לא הסדר בפסוק. הסדר בפסוק זה גניבה שור, אז זה כלל ופרט, זה לא פרט וכלל. אז אומרת הגמרא, מי כתיב שור וגניבה? גניבה ושור הוא דכתיב. הרי לא כתוב שור וגניבה, כתוב גניבה ושור, שזה בעצם כלל ופרט, נכון? שזה הפוך ממה שבעצם ניסו להגיד בברייתא. בברייתא, הדרך היחידה שזה עובד בעצם, זה כדי להגיד, זה פרט וכלל, אוקיי? וזה מה שנראה בפנים עכשיו. וכי תמה, אילו נאמר, זה בעצם אילו נאמר שור וגניבה. אנחנו קראנו את המשפט הראשון. אם רק היה כתוב שור וגניבה, אז היינו כבר יודעים הכל, כן? אז הכל מיותר, ומה מיותר אנחנו מגיעים ליותר. אבל, אומרים עכשיו, אולי אילו נאמר, זה לא אילו נאמר רק שור וגניבה, אילו נאמר בסדר אחר, שור ואז גניבה, ואז היה לנו פרט וכלל, והכלל מוסיף על הפרט, ואולי זאת השאלה של הגמרא, אבל בכי תמה זה תמיד דוחים,
אוקיי? זה, אולי זה שאלת הברייתא. אז ככה. אבל אי אפשר להגיד ככה. כי מי מצית אמרת מה הפרט מפורש, הבישור פרט? אוקיי, עכשיו. מי מצית אמרת? זה המשפט הבא. המשפט הבא, אם באמת השאלה הייתה, יאמר שיעור גניבה, אולי היו צריכים כן, אם היו אומרים, מסדרים את הסדר, הופכים את הסדר, ומתחילים עם שיעור, ועוברים לגניבה, במקום הפוך, ואז היה לנו פרט וכלל, מה הבעיה? אז אי אפשר להמשיך עם המשפט הבא. המשפט הבא בגמרא אמרה, בברייתא אמרה, אילו כך הייתי אומר, מה הפרט מפורש, כן, שזה קרב לגבי מזבח? הבשור פרט, עכשיו זה לא מה שהיינו אומרים. אם זה היה שור ואז גניבה, היינו כוללים כל דבר. אבל כאן הם אומרים, לא, אילו היה כתוב רק שור גניבה, ובואו נניח שזה כפי מה שגמרא מציע שזה בסדר, שור ואז גניבה, אז המשפט הבא לא הגיוני. כי הבשור פרט הוא גניבה כלל, פרט הוא כלל, מה הדין בפרט הוא כלל, איך זה הולך? נעשה כלל מוסיף על הפרט, והדרה בלהו כל מילה. היינו מכניסים כל דבר. ואם כן, דברי הברייתא לא תואמים לניסיון לשאול בצורה שכזו. אלא כדכתיב כאמר. ולכן, כנראה הברייתא התכוונה לגניבה בשור, למרות שאמרו את זה הפוך. זה לא שהם מציעים, כמו שחשבנו לפני דקה, שאולי הכוונה היה, בואו נדרוש את זה, היינו דורשים את זה בפרט וכלל, ואילו היה הסדר הפוך, אי אפשר להגיד ככה, אלא חוזרים לקושי הראשוני ששאלנו על הברייתא, אלא כדכתיב כאמר, גניבה ושור, וכאן חוזרים על השאלה ומסבירים מה הבעיה שיגרום לרב להסביר דרך אחרת לגמרי את הברייתא. אז זה פשוט חזרה על השאלה ששאלנו לפני דקה, מי מצית אמרת הכל בכלל? מגניבה ואז שור לא מגיעים לכך שהכל בכלל, כי או מה הפרט מפורש, הווה לגניבה כלל ושור פרט. כאילו אי אפשר להגיד שהכל בכלל, ו גם אי אפשר להגיד אפילו מה שהברייתא המשיכה לפי זה. מה הפרט מפורש שזה אומר בעצם, מה ידוע לגבי שור, ובואו נלמד לכל דבר הידוע לשור, שזה היה התירוץ לקושי הראשון בברייתא, שבעצם שור היה כולל כל דבר שקרב לגבי מזבח, ואז זה מיותר. זה בעצם מה שעשינו בברייתא. אבל אי אפשר אפילו להגיד את זה אם אנחנו מדברים על כלל ופרט. כי איך עובד כלל ופרט? כי הווה לגניבה כלל ושור פרט, וכלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט, שזה אומר שור אין מידי אחרי מלא. אני יודעת שזה נשמע מסובך, אבל בעיקרון מה שהם מנסים להגיד כרגע, זה שאי אפשר שהברייתא באמת הציע שיאמר שור גניבה ככלל ופרט, okay? אי אפשר היה להציע שזה הפוך גם, שזה לא פרט וכלל, כי זה לא מתאים למילים בהמשך הברייתא, כי אז היה מרבה כבר בהתחלה כל דבר, ולא היינו אומרים, זה רק מרבה דבר הקרב לגבי מזבח. אז זה לא תואם את הברייתא, אבל הברייתא, אז מצאנו משהו שתואם את המילים בברייתא, אבל גם לא הגיוני. כי אם יש לנו באמת פרט, כלל ופרט, יש כלל ופרט, יש רק מה שבפרט, שזה אומר רק שור. לא מה שדומה לשור, זה לא איך שכלל ופרט עובד. אז יש לנו בעיה בברייתא. אז לכן, בא רבא ואומר, אמר רבא, תנא אחראים כסמך לי. הוא כלל ופרט הוא כלל כמה. הוא אומר, חסר מילה אחת לאורך כל דברי הברייתא. איזה מילה חסרה כאן? חיים. בעצם, מה שניסו להגיד כשכתוב יאמר שור וגניבה והכל בכלל, הם מנסים להגיד יאמר גניבה, שור וחיים. ואז יש לנו כלל ופרט וכלל, וזה פותר את הבעיה. כי בכלל ופרט וכלל, אנחנו יכולים לרבות מה שדומה. ואז המשפט הבא, אז היינו מרבים כל מה שדומה לשור, קרב לגבי מזבח. אוקיי? אז זה תחילת הברייתא. אז זה אנחנו מבינים כרגע, שמה שנעשה כאן, נכניס את המילה חיים, כי חיים זה בעצם שם כולל לכל בעלי חיים, אז זה כלל. ואז בעצם יהיה לנו כלל ופרט וכלל, וזה כנראה במה מדובר, כי כלל ופרט היה מרבה רק שור, ולא היינו יכולים להמשיך בדברי הברייתא בכלל. עכשיו, בפני שבאמת נקרא את כל הברייתא לפי רבא, ואז רבא יוסיף עוד משהו שחסר בברייתא, מאוד חשוב, וזה יהפוך את הברייתא באמת למשהו אחר, אוקיי? אבל, קודם שואלים, רגע, אתם רוצים להגיד כלל ופרט וכלל מי?
שור, גניבה וחיים, אוקיי? שזה בעצם גניבה, חיים ושור, אוקיי? סליחה, גניבה, שור, חיים. גניבה, כלל, שור, פרט, וחיים, כלל. כי שוב, בואו נקרא את הפסוק. אם ימצא, תמצא בידו הגניבה, משור, כן, אז זה הגניבה, משור עד חמור עצה, חיים. אוקיי? אז זה החיים בסוף. אבל, רגע, הלא דמי כלל הברת, כלל הקמה, אבל יש לנו בעיה. הכלל הראשון זה לא כמו הכלל האחרון. בדרך כלל זה על כל דבר זה ועל כל זה. כמו שהיה לנו על כל דבר פשע, על כל דבר רבי דעת. זה לפחות כל כלל. כאן יש לנו גניבה ויש חיים. וחיים זה לא דבר שכולל הכל. כל גניבה זה כל דבר. חיים זה בעלי חיים. אז זה לא בדיוק דומה. אז אומרים, זה לא מפריע לנו. התנא דבי רבי ישמעאל. וכי אגב נדרש כלל ופרט. אוקיי, לפי רבי ישמעאל אפשר לדרוש כלל ופרט בצורה שכזאת. והכי קקה שלהם. עכשיו, הוא אומר משהו שלא נבין כרגע, אבל בעצם הוא אומר, ואם תסתכלו בטבלה אתם תראו את זה, שבמקום שהברייתא מסיימת עם תירוץ, הברייתא מסיימת בסופו של דבר עם קושי, וזה קושי שמלווה את הברייתא לאורך כל הברייתא, שלא ראינו את זה מקודם. שוב, זה קריאה חדשה בברייתא בדיוק. כאילו שרבא עושה, כדי להסביר את הקושי שהיה. והכי קקה שלה, ושוב נבין את זה כשנעבור אחד אחד על הברייתא. אם ימצא, תימצא למה לי. בעיקרון, הברייתא מסיימת עם קושי, ולא מבינים מה עושה המילים אם ימצא, תימצא. הן לכאורה מיותרות המילים האלה. וזה הקושי שיש, וזה קושי שמלווה את הברייתא לאורך כל הדרך, ומה שחשבנו מקודם, שיש קושי תירוץ, קושי תירוץ, קושי תירוץ בברייתא, בעצם יש קושי תירוץ, כאילו מה שחשבנו שתירוץ, זה בעצם מחולק לשניים. תחילת התירוץ זה באמת תירוץ, ואז המשך המילים בעצם מהווים קושי. ובסופו של דבר הברייתא מסיימת עם קושי. אוקיי, ואחר כך נגיע לאוקיי, אז מה עושים עם הקושי הזה? אז עכשיו אנחנו נקרא את הברייתא מההתחלה. יומר שור וגניבה וחיים והכל בכלל. אוקיי, אני יודעת שזה נשמע מבלבל, אבל עכשיו אנחנו באמת נקרא אחד אחד את שלבי הברייתא ונבין, ושוב תעזרו בדף נובע. אז התחלה זה, בוא נציע שיש שור, גניבה, חיים והכל בכלל. זה בעצם איך שהיינו יכולים להגיע לכפל בגניבה בכל דבר. אבל אומרים לא, כי למה אי אפשר ככה? כי אילו כן הייתי אומר, היינו מגיעים למסקנה שלא. מה כלל ופרט וכלל? יש בכלל רק מה שדומה לפרט אנחנו מרבים. אז מה דומה לשור? לא כל דבר המצלטל בגופו ממון, אלא היינו אומרים, מה הפרט מפורש דבר קרב לגבי מסבח? אף כל הקרב לגבי מסבח. אוקיי? זה התירוץ. אי אפשר היה להגיד רק שור, גניבה וחיים, כי אם היה שור, גניבה וחיים והיינו מרבים הכל, שבעצם זה קושי על הפסוק, כן? אז בעצם הם אומרים, ובעצם אני כבר אוסיף, שהמילים בגמרא לא אומרות את זה, אבל מה שרבא בעצם אומר בקושי הראשון, יאמר שור, גניבה וחיים, ואז היינו יודעים כלל ופרט וכלל, והכל היה בכלל, אם כן, מה עושים המילים? אם ימצא, תימצא. אם ימצא, תימצא, כנראה מוסיפים עוד משהו. ולכן, למה? הרי היינו יכולים להגיע לכל. אז הגמרא אומרת, לא היינו יכולים להגיע לכל מכלל ופרט וכלל כזה, כי היינו מרבים. רק מה שדומה לשור. אז אומרים, אוקיי, בסדר, אז מה יש לך להביא? אז מה אפשר להגיע לאיזה מסקנה משור? שמה דומה לשור? זה. כן? כי זה גם קרה בגבי מסבר. אז לכן, הגמרא אומרת, אז בואו נחזיר את הקושי למקום. כי נכון שרק משור לא היינו יכולים להגיע לכל דבר, אבל ברגע שיש מילה מיותרת שקוראים לזה זה, שכבר היינו יכולים לומר משור, כי זה גם קרה בגבי מסבר, הרי זה אמור, כבר זה נכנס פנימה, אז המה אני מקיים גניבה לרבות כל דבר. אז אם כן, מה עושה זה? זה מרבה כל דבר, יחד עם, שוב, יש לנו כלל ופרט וכלל, שור כבר הכניס משהו שכולל זה, אז זה מיותר, זה כנראה משם מגיעים לכל דבר שמטלטל בגופו ממון, ואם כן, שוב, צריכים להוסיף, אז מה עושים המילים? אם יוצא, תמצא. אז יאמר, אז אומרים, אוקיי, אז ככה. יאמר גניבה ושור וסבח חיים, והכל בכלל, אז זה סוף הקושי. אוקיי? מה שחשבנו שזה בעצם שלב אחר, זה בעצם כלול בתוך החלק הזה. ואז היינו יודעים הכל, ואם כן, אם תמצא, מה זה עושה שם?
אז אומרים, לא, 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 כי זה לא היה מרבה הכל. וכאן שוב אנחנו חוזרים לדברי הברייתא, אנחנו כבר מכירים את זה. איר כן הייתי אומר, מה פעם מפורש דבר קדוש בבחורה? אף כל דבר קדוש בבחורה. זה מוסיף רק עוד נקודה, אבל לא הגענו עדיין לכל דבר. זה היה רק מוסיף דבר שקדוש בבחורה. אם כן, מה יש לך להביא? אוקיי, אז עכשיו הם אומרים, זאת הסיבה שצריך להימצא, תימצא. כי זה יכלול את הכל דבר, כי לא היינו יכולים להגיע לזה מהמילים גניבה, שור, שא, חיים. כן? מגניבה, שור, שא, חיים, כלל ופרט וכלל, רק היינו מגיעים לקרב לגבי מזבח, וקדוש בבחורה. מה באה המילה אם יימצא, תימצא? כדי להגיד כל דבר. אבל מה הבעיה? כי מה יש לך להביא חמור? מה עוד היה נכנס? חמור. אם כן, כשהוא אומר חמור, הרי חמור אמור. אבל רגע, הפסוק הוסיפה את המילה שור, שזה מיותר לגמרי עכשיו. אז מה אני מקיים? גניבה לרבות כל דבר. אז זה שיש עכשיו שור, שא, חמור, והוספנו משהו שמיותר לגמרי, כנראה זה בא לכלול כל דבר. ואז הגמרא אומרת, לא, כי אם כן, יאמר גניבה, שור, שא, וחמור וחיים, והכל בכלל. אבל אם כן, היינו חושבים, כן, מה הבעיה? זה הכל חלק מהקושי כאן, שחמור מיותר, אם כן זה בא להוסיף עוד דברים, מה זה בא להוסיף? גופו ממון וכל זה, ודבר מטלטל, אם כן חוזרים לשאלה, אם יימצא תימצא, מיותר לגמרי, לא צריך את זה. אז אומרים, לא, כי אילו כן, חמור לא מכניס הכל, אם יימצא תימצא באמת נצפה, אילו כן הייתי אומר, מה הפרט מפורש בעלי חיים, עדיין, מה הבעיה? כל המילים האלו הם בעלי חיים. אז אף כל בעלי חיים. אז אומרים, רגע, קושי אבל. כן, ואז שוב, אם כל אלו בעלי חיים, אם יימצא תימצא נדרשת כדי להכליל הכל. גם דברים שלא בעלי חיים. אבל, רגע, מה יש לך להביא שאר בעלי חיים? כשהוא אומר חיים, הרי חיים אמור. אבל שוב, יש עוד מילה נוספת. לא צריך יימצא תימצא. המילה חיים, שלכאורה נראית כאילו מרבה בעלי חיים, אבל כבר היינו יודעים את זה בלי המילה, כנראה המילה מיותרת כדי לדרוש כל דבר. אז המה אני קיים גניבה, לרבות כל דבר, וכאן סוף סוף הם אומרים את זה במפורש, למרות שזה היה בכל חלק, בחלק, אם יימצא, תימצא, למה לי? אז באמת, מה עושים המילים אם יימצא, תימצא? והברייתא נשארת עם שאלה, בעצם, שזה קצת מוזר, כן? כי חשבנו שהברייתא נותנת לנו איזשהו כן, הסבר. אז בעצם מה שהגענו למתקנה כאן בסוף הברייתא, שבאמת אין צורך באם יימצא תימצא. כי כבר מי, הכלל ופרט וכלל עם כל הפרטים האלו, שכל אחד בעצם מיותר אחרי שיש את הקודם, אז מגיעים למסקנה שזה כולל כל דבר, ואם יימצא תימצא זה באמת מיותר. אז אנחנו עוברים עכשיו לעמוד ב' ומתחילים עם, אוקיי, אז רב הסביר לנו את הברייתא, אבל הברייתא סיימה עם קושי. אז היא הכי שפרקה שלה. באמת יש קושי ויש לנו בעיה. כי אם אנחנו רוצים לדרוש כלל ופרט וכלל, ובואו נקרא לזה כלל פרטים וכלל, נכון? ומכל הפרטים האלו מגיעים לגנב משלם כפל גם הדברים שאינם בעלי חיים, אז מה עושים המילים אם ימצא תימצא? אז אומרים, משום דילי פירחה. בגלל שאפשר להפריך את כל זה, זאת הסיבה, ובואו נראה. לרבות כל דבר מהכה כמייטלה, מכלל בת. כאילו, איפה הגענו לכל דבר? כן, מהשלב האחרון. כן, מהכלל האחרון. עכשיו, כלל הגופה, חיים, רק שנייה, רק שאני לא אתבלבל כאן, שניונת. כן. לפי הברייתא, אנחנו לומדים מקום מהמילה חיים, נכון? אבל, זה קצת קשה. כי כלל הבת גופה, חיים כתיב בי. כלל ופרט וכלל, מי כמהן אלי? אילה תויה כל דבר, החיים כתיב, בעלי חיים אין מידי אחריני לא. הם אומרים, אבל בסופו של דבר, נכון שאמרנו שחיים מיותרת, כי כבר יש לנו, כן, כבר יש לנו חמור ושור וזה וכל זה, אז החמור כבר כלל כל בעלי חיים, אז חיים מיותרת, ובואו נאמר משם לכל דבר אחר. אבל זה לא הגיוני ללמוד מכלל ופרט וכלל, זה רק דברים שדומים לפרטים, ובסופו של דבר יש רק בעלי חיים. ולכן הם אומרים, משום הכי איצטריכה אם יימצא.
כאילו התשובה לשאלת הברייתא באמת, שלמרות שהצענו שאולי היה אפשר ללמוד כל זה משאר המילים, ובאמת אם ימצא תמצא נראים מיותרות, באמת זה לא נכון. כי בסופו של דבר התוכן של כל הדברים האלו, כל המילים, זה באמת בעלי חיים. ואם כן, בלי המילים אם ימצא תמצא לא היינו מגיעים למסקנה שזה כולל כלים, כסף, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, ולכן, אם ימצא תמצא, זה באמת, וכאן נראה שהם לא בדיוק רואים את זה ככלל ופרט וכלל מחיים וגניבה, אלא אומרים שהמילים ימצא תמצא, בגלל שזה כפל מילים, שניהם משתמשים בכלל, ובעצם דורשים כלל ופרט וכלל מהמילים ימצא תמצא. אז אומרים, רגע, אמרי, בהשני כללות תסמיכי הדד עינינו, אבל רגע, כלל ופרט וכלל זה צריך שהפרטים בתוך הכלל, יש כלל לפני, יש כלל אחרי ופרטים בפנים. כאן שני המילים הימצא תימצא שמהווים את הכללים לפסוק שמשם אנחנו נדרוש לכל דבר, הרי הם נמצאים זה ליד זה, זה והפרטים זה אחריהם. אז אמר אבינה זה לא מדאיג אותי, כדאמרי במערב ובארץ ישראל אומרים כך, כל מקום שאתה מוצא שני כללות הסמוכים זה לזה, הטל פרט ביניהם ודונם בכלל ופרט. אפשר לעשות את זה, אין בעיה. זה כאילו שיש את כל הפרטים בפנים, בגלל ששוב, יש שתי מילים, לא צריך גם הימצא ותימצא, אז שניהם זה כלל, כל דבר שמוצאים, כן, כל דבר שבעצם, כן, מוצאים אצלך שגנב, תשלמי כפל. שתי שור בין הימצא לתימצא, לעתו ימי, אז עכשיו יעברו כל אחד, אוקיי? אז שור, מה זה בא להגיד? אלא תויה בעלי חיים מחיים נפקה. אלא לתויה דבר שאין בעלי חיים. הוא דרוש אחי. מה, אוקיי? בגלל שאי אפשר ברגע ששור בפנים, בתוך הימצא ותימצא, למרות שזה לא בפנים, אבל כאילו נראה את זה שזה בפנים, אז אומרים, כנראה זה בא להכניס כל דבר שאין בעלי חיים, אוקיי? זה חיים, כבר אומר בעלי חיים, אם כן שור כנראה בא להוסיף משהו נוסף, דבר שאין בעלי חיים. הוא דרוש אחי. מה הפחת מפורש דבר מטלטל בגופו ממון? אף כל דבר מטלטל בגופו ממון. ושוב, בואו נעבור הלאה, שתי חמור בין הימצא תימצא לעתוי ימי, אלא עתוי דבר שאין בעלי חיים משור נפקה, אלא לעתוי דבר מסוים. עכשיו אומרים, חמור אם כן, מה זה בא להוסיף? כי כבר שור הוסיף כל דבר המטלטל בגופו ממון, אז מה המילה שור מוסיף? מוסיפה? זה מוסיף. דבר מסוים, זה למדנו, נכון? שרק אם הדבר מסוים יש כפל. אז יש צורך לשור לפי הדרשה, זה כלל כל דבר מטלטל בגופו ממון. חמור כלל דבר מסוים, אבל היא הכי סלמה לי. אבל עכשיו אומרים, רגע, עכשיו אחרי כל הניסיון הזה, אנחנו נפרוך את כל מה שאמרנו, אני מצטערת. כן, זה היה מספיק קשה להבין, אבל הרגע אומרים, אבל סל לא נצרכת לשום דבר, המילה הזאת. אז, דוחים את כל העניין שזה כלל ופרט וכלל, ואומרים משהו אחר. אלא ריבה ומיעד בריבה. אוקיי? וכדתן לדבר רבי ישמעאל, דתן לדבר רבי ישמעאל, במים במים שתי פעמים, אין זה כלל ופרט, אלא ריבוי מיעד בריבה. וזה הסגנון של רבי ישמעאל, שהיה במקום כלל ופרט וכלל, זה בדגים ובמים, בכשרות וזה, אני לא אכנס לכל הפרטים עכשיו, אבל במקום להגיד כלל ופרט שם, הוא אמר ריבה ומיעד. וריבה ומיעד, וריבה, ריבה הכל. מי רבי? רבי כל מילי. אז בעצם אומרים עכשיו, נשכח מכלל ופרט וכלל, זה לא מה שקורה בפסוקים כאן, זה ריבוי ומיעוט. ריבוי ומיעוט בהשוואה לכלל ופרט, זה אותו דבר בעצם, אבל בדרך כלל מרבים יותר דברים. וזה בדיוק העניין. למרות שיש בעלי חיים, זה סוג של ריבוי שנרבה כל דבר. ומשם אנחנו מגיעים לכפל בגניבה. עכשיו, מה נשאר אבל להסביר לפי הריבה מיעט וריבה? אם זה פשוט ריבה מיעט וריבה, אז היה אפשר לכתוב רק שור, כן? והיינו כוללים, או רק חיים, והיינו כוללים כל דבר. אז כל הנפרטיה, למה לי? אז למה היה צורך בכל הרשימה? שור, שח, חמור, חיים. אז עכשיו נעבור אחד-אחד לפי ההסבר הזה. אחד למיעוטי קרקע, אחד למיעוטי עבדים, כן, למדנו כבר כל זה, ששח ולא קרקע, כן? לא משלמים על קרקעות, כפל. אחד למיעוטי עבדים, אין כפל עבדים. אחד למיעוטי שטרות, אוקיי? אז זה בעצם השור, חמור ושה. אחד גניבה וחיים, אז מה עושים המילים האלו? זה לא משהו אחר לגמרי שנאמר מחר. דאמר,
החיה לקרן כאין שגנב. זה שכתוב גניבה וחיים בפסוק, רב דורש אותם ככה. זה אומר, חיים זה לא קשור לבעלי חיים, זה החיה, כאילו תחזור את זה לחיים, לקרן כאין שגנב. מה זה אומר? אם גנבתי משהו, והמחיר השתנה בין הזמן שגנבתי לבין הזמן שאני מחזירה לך את החפץ, והחפץ כבר איננו, ואני צריכה להחזיר לך את השווי הכספי, איך אנחנו מעריכים את השווי? לא כפי איך שזה עולה עכשיו, אלא איך שזה היה בשעת הגניבה. זה הלשון החיה את הגניבה, כדי כשמשלמים, החיה את זה כמו שזה היה קודם. לכל הדין השרב אנחנו נגיע מחר. אוקיי, זה הסוף של הקטע הקשה הזה, במה שעשינו. אז שוב, בואו נעשה סיכום. לקחנו את הברייתא של חזקיה כדי להראות מאיפה לנו שכפל בגניבה שייך לכל מקום. משם לא הבנו את זה, כי זה נשמע כמו כלל ופרט, שזה כל כך מצומצם וזה לא תואם בכלל את מילים הברייתא. לקחנו את רבה, שבעצם למד כלל ופרט הוא כלל. בסוף אמרנו לא, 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 זה ריבוי מיעוט וריבוי, אבל ניסינו להסביר את הכל, ומקומות שהיו קושיות הפכו לתירוצים, ומקומות שהיו תירוצים הפכו לקושי, כאילו הוא הבין את כל הברייתא בצורה אחרת, שזה בעצם מסתיים עם קושי, ואז הסברנו, אבל איך אפשר לפתור את הקושי? פתרנו את זה, ואז שוב, נתקענו לאיזשהו מקום שלא יכולנו להסביר, אז הפכנו במקום כלל לפרט וכלל, לריבוי מיעוט וריבוי, ואז הסברנו מה עושים כל המילים שעושה המור וחיים, כן, בתוך הפסוק. אוקיי, עכשיו חוזרים לשתי הברייתות, ובזה יש טבלה בסוף הדף, שבעצם ממשיכה עם איפה שהיינו אתמול לגבי כל הפינג פונג הזה. ולמד המערכה בגנב אחד בטוען טענת גנב, וגנב עצמו נפקא מאם יימצא הגנב, כן, שבעצם אם אומרים שאחד בגנב ואחד בטוען טענת גנב, והגנב לומדים מאם יימצא הגנב מפסוק ו' ולא מפסוק ג', היי אם יימצא תימצא מהדר שבה, אנחנו חוזרים לפינג פונג. לפי מה שלמדנו, דין כפל נאמר מהמילים אם יימצא תימצא, בסופו של דבר זה מה שעושים. הריבוי מיעוט זה, יש מילים שמרבים, כן? האם יימצא תימצא, וזה מרבה כל דבר. אז מה עושה הברייתא האחרת אם יימצא תימצא? אז הם צריכים את זה להלכה אחרת. מבא אלי לחדרב הבר אהילאי, דאמר רב הבר אהילאי, מה הייתה מדרב? דאמר מודה בכנס, ואחר כך באו עדים פטור, משהו אחר לגמרי. אם אני מודה בכנס, כן, בכפל, ואז אחר כך באו עדים, אז מודה בכנס פטור. אבל מה אם יבואו עדים אחריי? כן, מה אם אני יודעת שעדים מגיעים? אז אני אלך לבית דין, אני ארוץ לשם, אגיע לפני העדים, עודה, ואז אני אפטר בכפל. אז, כן? אז זאת שאלה בעצם, האם אני פטורה או לא. אז הוא אומר, מודה בכנס, ואחר כך באו עדים פטור, לומדים מי אם יימצא, תימצא. איך לומדים את זה משם? אם יימצא בעדים, תימצא בדיינים. כאילו, אם מצאו את המציאה, את הגניבה אצלך, בגלל שהם בבית הדין, אז תימצא בדיינים, אז תצטרכי לשלם את הכפל הזה שהדיינים משיתים עליי בעצם. פרט למרשיע את עצמו. וזה בא להגיד, אבל אם הרשעתי את עצמי ובאתי לבית דין ראשון, אז אני פטורה. אוקיי, עכשיו פינג פונג חזרה. למנדה אמרת שרווי הוא בטוען טענת גנב, דהי אם יימצא תימצא מפקלי לגנב עצמו, כאילו זה נצרך לכפל בגנב. אי אפשר ללמוד מזה שמודה בכנס פטור, אז מרשיע עצמו מנהלן, איך אני יודעת שאם אני באתי לבית דין והודיתי, אני פטורה מכנס, מאשר ישיעון אלוהים. ובפסוק, כן, אשר ישיעון אלוהים, יבוא דבר, כן, זה בפסוק ו', לא בפסוק ו', סליחה, בפסוק ח', כל דבר פשע חמור עושה וכולי, אשר יאמר כי הוא זה, עד אלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ישיעון אלוהים. אם אלוהים, שזה בית דין, אם הבית דין ירשיעו אותי, אז כן אני חייבת, ישלם שניים לרעהו. אם אני עשיתי, אז לא. אז למדה אמר, חה בגנב, חה בטוען טענת גנב, דאיתי להם, היא מצא, תמצא למרשיע את עצמו. אז, היי, אשר ישיעו מי דר שבי, אז מה הוא עושה עם זה? אמר לך, הוא מבא אליי למודה בכנס פטור. הוא נצרך להגיד, מודה בכנס פטור. אוקיי, שימו לב, לפי מי שאמר, חה גנב, חה בטוען טענת גנב, אז הימצא תימצא לימד, אם הגיעו עדים אחרי ההודעה, אני פטורה מכנס. בפסוק אשר ישיעון אלוהים בא להגיד, אם הודיתי אבל לא היו עדים, אני פטורה מכנס. אוקיי? עכשיו, למה צריך את שניהם? כי אם היה רק אחד, הייתי אומרת, אולי מודה בכנס פטור, אבל אם באו עדים אחריי, אולי יש לחייב אותי בגלל שיש עדים. אז זה שיש שני פסוקים, זה מלמד, לא. גם במקרה שרק הודיתי ואין עדים, ולא רק זה, גם במקרה שיש עדים.
עכשיו נסיים את הפינג פונג עכשיו, כי מנדה אמר את פרווי בטוען טענה גנב, כסבר מודה בכנס ואחר כך באו עדים, חיה. אין לו שני פסוקים, זה בגלל שהוא אין לו את הצורך לפסוק השני, כי הוא חושב שמודה בכנס פטור רק כשאין עדים. אם באו עדים אחריי, באמת אני חייבת לשלם את הכנס. אבל יש לנו עוד שאלה. למנדה אמר חב גנב אחד טוען טענה גנב, דנפקא לגנב מהתם, בשלמה אם ימצא תימצא לחדרה בבר ההילאי. הסברנו את האם ימצא תימצא לפי מי שלא דורש כפל משם, כי דרש כפל מפסוק ו', אז הסברנו שלפי דבריו מה הוא עושה עם הפסוק אם ימצא תימצא, לחדרה בבר ההילאי שמודה בכנס ואחר כך באו עדים פטור. אבל לשיטתו כל הנה פרטי למה לי. אבל אם הפסוק הזה בא להגיד מודה בכנס פטור, למה צריך שור, חמור וחיים? מה עושים כל המילים האלו? כדתנא דבר, כלמה? כי זה מדבר על כפל בגניבה, וכפל בגניבה כבר מופיע, כן, גם מופיע בפסוק ו', ששם מופיע גם כסף וכלים, ומשם למדנו לכל דבר. אז באמת, מה זה נצרך? כדתנא דבר רבי ישמעאל, דתנא דבר רבי ישמעאל, שוב חוזרים לשיטה של רבי ישמעאל, איך שהוא אומר דברים. הוא סובר שכל פרשה שנאמרה ונשנית, לא נשנית אלא לדבר שנתחדש בה. אם יש דבר, ובעצם רוצים ללמד משהו חדש לגבי כנס, אז משמשים בפסוק שמזכיר את כפל, כדי ללמד משהו כללי על כנס, שכבר אנחנו יודעים על כפל מפסוק אחר, לפעמים הם פשוט חוזרים על פרטים שלא נצרכים, אבל אל תעשו מזה עניין. אוקיי, עוד שאלה, וממש מתקרבים לסוף, אם הגנב עצמו בשבועה, למה גנב, אוקיי, וזה מה שהזכרנו אתמול, למה גנב משלם כפל אפילו אם לא נשבע לשקל ואמר, אני לא גנבתי תחת שבועה, אבל סתם, כן, אני לא רוצה לשלם, כן, אני לא רוצה להחזיר את, או סתם, אפילו אם אני כן רוצה להחזיר, לא משנה, אם עדים באו, אני חייבת לשלם כפל. למה לא בשבועה, כמו בטוען טענת גנב? אז אומרים, לא סלקא דעתא. למה? דתניא, רבי יעקב אומר, שניים משלם, שלא בשבועה. אז עכשיו, הברייתא ממשיכה בסגנון שראינו אתמול, אתה אומר שלא בשבועה, הוא אינו אלא בשבועה, אולי השניים זה רק בשבועה, כמו טוען טענת גנב. אמרת לא כך היה. אז הברייתא אומרת, אבל זה לא כך. הגמרא רוצה להסביר למה. מה לא כך היה? אמר אביי, לא לכתב רחמן השניים משלם בגנב, ולהיטה בקו החומר מטוען טענת גנב. כי אם לא היה שניים, אם לא היה כתוב שניים משלם בפסוק על הכפל, אז היינו יודעים את זה מקו החומר, מטוען טענת גנב. מה טוען טענת גנב? בדבר היתרא אתא לידי אמר קרא לשלם תרי. גנב עצמו דבאיסורא אתא לידי לא קושקן, מה שאמרנו אתמול. היינו אומרים, אם טוען טענת גנב שזה יהיה לידי בהיתר, כי נתן לי לשמור, ואני חייבת כפל, ברור שאם אני גנבת, אני חייבת כפל. אז אלא שניים משלם וכתב רחמן בגנב עצמו, למה לי? ואפילו שלא בשבועה. אבל אז היינו אומרים, רק אם זה בשבועה. אבל לא, כן, אם היינו לומדים בקו החומר, היינו יכולים להגיע למסקנה שרק אם נשבעתי. זה שיש צורך בפסוק להגיד, אל תלמדו את זה בקו החומר, זה נאמר בפני עצמו, זה אומר שאין צורך בשבועה. אוקיי, זה היה שאלה צדדית, אבל בעיקרון, מה שעשינו היום, זה היה איפה לומדים דין כפל, בעצם רוב הדף היה איפה לומדים דין כפל, למי שלא לומד את זה מפסוק ו' ולומד את זה מפסוק ג', אבל שם יש רק בעלי חיים, איך לומדים משם לכל דבר המטלטל בגופו ממון. בסופו של דבר ענינו, מאם ימצא תימצא שזה ריבוי, ולא כלל ופרט וכלל, אלא ריבוי. זה בעיקרון מה שעשינו, ואז סיימנו את הפינג פונג בין שתי הגישות, בין איך להבין את פסוק ו', האם מדבר על טענת גנב, או אם מדבר על, גנב עצמו, ומשם סיימנו את הפינג פונג הזה, והזכרנו עוד עניין שאולי הגנב היה צריך להיות רק עם שבועה, והוכחנו איך אנחנו יודעים שלא. ובזה סיימנו להיום, דף לא פשוט. נאחל לכולם שבת שלום, אני ממליצה לחזור על הטבלה בדף, וזה יעזור לחזרה, אפשר אולי להדפיס לשבת ולחזור על הדברים, כי באמת גם לי היה קשה עד שחזרתי על הדף כמה פעמים, כי דף די מסובך. ושבת שלום ושקט, ושבת שקטה לכולם.